שלום רב וברוכים הבאים לסרטון הדגמה קצר של מערכת מודל. הפעם מדובר במערכת מודל מסוימת שרק בה קיימת האפשרות הזו, ואני מתכוון להציג אפשרות להסתיר בעמוד הקטגוריה את הסיווגים, כל התתי קטגוריות, ואת המרחבי לימוד, הקורסים, רק מעיניהם של התלמידים. המרחבים יהיו עדיין זמינים, מי שיש לו קישור למרחב יוכל להיכנס אליו ולצפות בו. המרחבים בסך הכל יוסתרו מהדף, כן? זמינים אך נסתרים. זה מאפשר לנו בדרך כלל לקשר תמונה כלשהי למרחב לימוד בלי להציג את המרחב לימוד ברשימה. כדי לבצע את ההסתרה יש לעבור למצב של הפעלת עריכה. בהפעלת העריכה לעבור לעריכת סיווג זה. וכעת אתם יכולים לראות שנוספה אפשרות חדשה, הסתרה של רשימת קורסים וקטגוריות מהתלמידים. כרגע זה במצב מוצג, זה מצב ברירת המחדל של כל הקטגוריות בכל המערכת, בכל המודל של התקשוב, קהילת התקשוב החינוכית. אני מעביר את זה למצב מוסתר, ורק בקטגוריה המסוימת, שמירת שינויים, לא יופיעו הקורסים והקטגוריות. כמובן שלמורה או מדריך התקשוב, מי שאחראי על ניהול המערכת, תמיד תהיה הרשימה זמינה ומוצגת. רק סטודנטים ואורחים לא יוכלו, תלמידים ואורחים לא יוכלו לראות את רשימת הקטגוריות והקורסים. וסיום עריכה. כן, ניתן לראות שהרשימה לא מופיעה. אפשר באופן כזה להשיג תצורה יותר אסתטית של קטגוריות בכל המרחבים במערכת. בברכה ובהצלחה לכולם.